רציתי להגיד את השמות של כולכם, אבל אני אגיד רק את השם של זהבה. אני תומך בה. ויש שלושה דברים שמרגשים אותי במיוחד במעמד הזה. יש שלושה דברים שמרגשים אותי באופן מיוחד במעמד הזה. אחד, שנמצאת כאן הרקמה הישראלית של כל האנשים, מכל המקומות, מכל הגיוונים, מכל הכיוונים. הסיבה, כל הזמן זה... הסיבה השנייה זה תחושה עילאית של זרימת דורות. זאת אומרת, באמת, זה היה להיכנס פה ו... ולראות שיש חר, זה אבא, זה שווה, זה... והסיבה השלישית, תראו, אנחנו, תסתכלו עלינו, אנחנו לא פוליטיקה חדשה. אנחנו פוליטיקה ישנה. אנחנו פוליטיקה שונה. אנחנו פוליטיקה אחרת לגמרי, שהייתה תמיד הכי אדומה מבחינה חברתית, הכי ירוקה מבחינה סביבתית, הכי שקופה מבחינת ניקיון הכפיים שלה. והתמדנו ללכת בדרך הזאת כל הזמן, כשאבן ריחיים כבדה של שליחות ציבורית הייתה על הכתפיים שלנו. וכמו שאת אומרת, היום יותר ויותר אנשים מבינים, ואנחנו לא נטו לנו חסד המצביעים, בוודאי לא כפי ערכנו, שאנחנו הדבר האמיתי היחיד שיש, והעובדות מצביעות רק מרץ. עם כל הכבוד, אני אחד האנשים שמאמינים שחוסר ניסיון הוא תנאי הכרחי לקיים מהפכה, אבל הוא איננו תנאי מספיק. לא מספיק לבוא רק עם חוסר ניסיון, כי אז קורה לך מה שקורה בדבר הזה, ברשימה הזאת, במחסן חלקי חילוף הזה למפלגות יש עתיד. יאיר לפיד הוא תופעה, אני לא בוחן אותו בעד עצמו, משום שהיו הרגעים שחשבתי, אולי אנחנו לא מבינים, אולי כאן מדובר באיזה תופעה גאונית שאנחנו הפשוטים, האנשים החברתיים, לא מבינים מה קורה כאן. הוא עושה את החשבון לטווח רחוק. אני אומר לכם שזה יהיה כישלון, שהכישלון של האבא שלו עוד לא יעדד ליד הכישלון הזה שישנו כאן. ואנחנו הולכים מכאן. הרשויות המקומיות, אני גם יש לי איזה נגיעה אישית לנושא הזה, אני נורא מתגעגע, כי אני רוצה להגיד לכם שבניגוד לפוליטיקה הארצית, בפוליטיקה המקומית, יש אפשרות לסיפוקים מיידיים. היום אתה מקבל החלטה, ומחר הדחפור שלך עובד בחוץ, ואתה רואה אותו איך הדברים מתבצעים, אבל שם קורים הדברים האמיתיים, וככל שהמדינה משילת עצמה את מעצמה את האחריות שלה, לאזרחים שלה, ככה עליכם, חלה האחריות היתרה. ואנחנו בתחום של החינוך, ובתחום של הרווחה, ובתחום של הסביבה, ובתחום של סביבת החיים והדיור, למעשה מה שנקרא להנגיש את החיים לבני האדם, כמפלגה סוציאליסטית כמונו, שדוגלת בזכויות אזרח כמונו, מנגישה כל חייה כל הזמן. התפיסה שלה היא תפיסה סנדלרית, היא כל הזמן תופרת נעליים לכל אזרח כדי שאיתם יוכל להגיע אל מחוז חפצו. כביטוי לכל מה שאנחנו עושים, כשליחי ציבור, נאמנים, נאמנים לציבור שלנו, ישרים ושקופים, הוא דבר אחד, להתמיד ולאפשר לכל פרט בתוך החברה הזאת, ליהודי, לערבי, לחרדי, לחילוני, לחדש, לישן, להגיע, כל פרט, להגיע אל מחוז חפצו בצורה מכובדת ועצמאית. זה התורה שלנו, נדמה לי, על רגל אחת. אני תמיד יודע להגיד את זה ככה. ולנו אין בעיה בנושא הזה. זה כל התורה שלנו על רגל אחת. יש לי רושם שלא רק שחזרנו לחיים, אלא אנחנו עכשיו נלך על סיסמה שאומרת הכפלה כל מערכה. ובמערכה הבאה אנחנו נכפיל את עצמנו ברשויות, ואתם כיפים, ואני יורד מכאן עם תחושת סיפוק אדירה. קשה לי נורא עם זה שלא התייחסתי לשם של כל אחד מכם, אבל קבלו חיבוק אישי, אני מבטיח לכל מועמד ריבה אישית שתביא לו הרבה מנדטים. אני כבר רואה פה מלא ראשי ערים במקום הזה, מלא, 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 מלא ראשי ערים אתם.